עכשיו אנחנו שמחים מאוד לארח את ערן פייט, מנהל המחלקה ליישומים אנליטיים בחטיבת הטכנולוגיה בבנק פועלים, והוא יחלוק איתנו את המסע של הבנק בהקמת תשתיות דאטה ואנליטיקה בהקשרים של time to market מהיר ותמיכה במודל של סלף סרוויס. היי ערן, תודה רבה שאתה מצטרף אלינו, נשמח לשמוע על המסע שלכם. שלום, שלום. שלום, שלום. שלום ג'ימי. היי ערן, מה נשמע? בסדר גמור, מצוין. רציתי לשאול אותך כמה שאלות. עם אילו אתגרים הבנק התמודד בהקמת התשתית הדאטה ואנליטיקה? עולם הדאטה עבר מהפכה ענקית, מהפכה טכנולוגית ענקית. תשתיות הדאטה המסורתיות, דאטה ווירהאוס, הן תשתיות שהיום לא מאפשרים לנו לרוץ קדימה ולבוא עם מענה עסקי. הטכנולוגיה התפתחה בפורמטים חדשים של NoSQL, ביכולת להתמודדות עם לפחים גדולים. היכולת להתמודד עם דאטה שמגיע בסטרים, ולא רק דאטה שמגיע בבאץ', ואנחנו מאפשרים גם לתוכניתנים להגיע לדאטה ב-API, ב-REST Services, מה שבעבר היה מאוד בעייתי. ולכן אנחנו הקמנו בבנק תשתיות נוספות של דאטה, תשתיות של דאטה לייק, שמשנות גם את תפיסת העבודה, שבעצם הן אמורות, בואו נביא את כל הדאטה, ואחרי זה אנחנו נפרמל אותו לפי use case. תשתיות הדאטה warehouse, שהן תשתיות שבעצם מביאות את הדאטה ומסדרות את הדאטה וממדלות את הדאטה, והכל מדויק ומתוקתק ומנוהל, בדיוק כמו שדאטה warehouse מנוהל. הקמנו גם תשתיות ODS, Operational Data Store, שהן תשתיות מבוססות microservices, שזה בעצם חלק מתפיסת ה-open banking שלנו. ומעבר לזה גם עוד תשתיות משלימות, כמו התמודדות עם חיפושים, עם Elasticsearch, ועל גבי הדבר הזה אנחנו הקמנו את תשתיות שינוע, גם בבאץ' וגם באונליין, יכולת של בניית דאטה פייפליין ואנליזה של הנתונים שמגיעים בסטרים, וכמובן התמודדות עם יכולת של סקיילין לרוחב בצורה אופקית ולא רק בצורה אנכית. כל זה מגובה בתשתיות אבטחת מידע שמגנות על המידע, שעומדות ברגולציה קפדנית מאוד מאוד קשיחה, ומעבר לכל זה יש לנו אנשים מצוינים, מדהימים בחטיבת הטכנולוגיה שמנהלים את האופרציות האלה. מה הציפיות של אנליסטים עסקיים בעידן הזה? האנליסטים צמאים ליכולות חדשות, מודרניות ובעיקר עצמאות בגישה לדאטה. הם הפכו להיות היום הזרוע של מנהלי המוצרים. הם יודעים לבדוק כל פיצ'ר ופיצ'ר, האם הוא יצליח, האם הוא לא יצליח. הם יודעים לזהות פאטרנים, יודעים לזהות מגמות, לזהות סיכונים בכל תוספת חדשה שאנחנו מוסיפים למוצרים הפיננסיים שלנו. בעיקר מה שהם מחפשים זה גם יכולת ויזואלית ופשוטה להנגיש את התובנות שהם מוציאים מתוך הדאטה. הם רוצים להתחבר בצורה מאוד פשוטה אל המאגרים ואל הנתונים שאותם הם רוצים לנתח, רוצים חוויית עבודה חדשה. הם רוצים התמודדות עם נפחים ענקיים, ואנחנו בבנק מאפשרים להם להתמודד גם עם מיליארד, ניתוח של מיליארד רשומות בלייב. ואנחנו צריכים גם לא לשכוח שגם האנליסטים מתפתחים טכנולוגית, הם היום חצי כותבי קוד, הם רוצים לשלב ספריות machine learning מפייתון, ואנחנו היום מאפשרים להם בדשבורד אחד להציג גם ניתוח מידע היסטורי, וגם ניתוח מידע של פרדיקטיב, ולחבר את הכל בתמונה אחת, וזה אחת, אני חושב, היכולות המרשימות שאנחנו מאפשרים היום לאנליסטים בבנק. מה היו המטרות של הקמת התשתית הזאת? כשאנחנו נכנסנו פנימה להקמה של תשתיות נתונים, הבנו שהדאטה מקבל עוצמה בארגון, בעיקר כשהלקוחות שלנו הופכים להיות יותר ויותר דיגיטליים. המיקוד אצלנו בחטיבת הטכנולוגיה זה איך אנחנו מקצרים את הזמן מרגע שיש רעיון ועד שהוא מגיע לייצור, מה שנקרא קיצור time to market. עכשיו בתעשייה יש כל מיני טכניקות לקצר time to market. אפשר להטמיע תהליכי אוטומציה, תהליכי CICD, אפשר לבנות MVP, אפשר לשנות תהליכי עבודה, לעבוד אג'ילי ולעבוד במודולים הרבה הרבה יותר קצרים כשעולים לייצור. ואחד היכולות שהן כן מרשימות בקיצור של time to market זה לתת יכולות של self-service, לתת לביזנס את היכולת לרוץ מהר באמצעות כלים טכנולוגיים ובצורה עצמאית. ולכן הקמנו את התשתיות האלה שמאפשרות לייצר את אותן תובנות מתוך המידע.
אנחנו חיפשנו פתרון, בדקנו הרבה מאוד כלים שיש בשוק, ביצענו POC, העמדנו אותם בהרבה מאוד פרמטרים טכנולוגיים ועסקיים, ובסופו של דבר בחרנו ב-ClickSense כפתרון הטכנולוגי ליכולות Self-Service BI. חשוב מעבר לזה, חשוב זה לא רק הטכנולוגיה, צריך לבוא עם מתודולוגיה מאוד מאוד סדורה. איך עושים את זה בתוך הארגון? איך עומדים בכל מיני סטנדרטים ארגוניים? איך עומדים בדרישות אבטחת מידע? איך עומדים בכל הרגולציות? ואיך עושים כאלה תהליכים סדורים מקצה לקצה, שאנליסט יכול מצד אחד גם לעמוד באותם תהליכים עסקיים ובנקאיים, וגם לאפשר לו את היכולות של הכלים הטכנולוגיים. תודה, ערן. תודה.